גם זוגות שמתייעצים עם ההורים באים לבנות בית בדיזיין סנטר. או, הנה פינת אוכל בדיוק בשבילך. מה שהבת שלה עושה זה לא אוכל, ובטח שלא מגיע לו פינה. למה? שהבת שלך פנינה. זאת פינת האוכל לנסיך שלי. נסיך, נסיך, אבל מזכורת של ליצן חצר. מה אמרת? שהבן שלך ליצן חצר. אמאות, למה להיכנס לפינות? קחו שולחן עגול. מגוון חנויות כל כך מדהים, תמיד תמצאו משהו ששניכם אוהבים. מתחם עיצוב דיזיין סנטר, רחוב לחי 2, בני ברק.